יש לנו כאן מתקן פיזיקלי מתוחכם במיוחד שמשתמש בעקרונות בעצם שהם חוקי ניוטון אפשר להגיד. ברגע שאני אמשוך בזה, אתם תראו כאן גל, תנועה רישי גל, תנועה הרמונית. 3, 4. וואו. אתם רואים את הגל? אני רואה את הגל. גל תורם. כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו הגענו למתקן הבא, מתקן שמשתמש בעצם בכוח הצנטריפטלי בשביל ליצור מעין מערבולת. מה זה מעין? מערבולת. מערבולת במים. שנדגים? שנדגים. הביטו הוא. זה פילי הפיזיקה. שימו לב לכדור כאן שמסתובב. אתם רואים? זה... סביב עצמו. וואו. הכדור באמת מגיע עמוק. אתם רואים איזה אופי של מערבולת, יש לנו כאן שיסובב. עכשיו מה אני רוצה בשביל לעצור את זה? יש לכם רעיון? כן. נגיד, כן. היי, אתה. לא, זהו, לא יודע. תסובב בכיוון ההפוך. על זה לא חשבתי. תעשה מערבולת חדשה. עכשיו היא תהיה בכיוון ההפוך בטח, נכון? זה לא נראה לי עושה כי הופה. הופה. וואי וואי וואי. אתם רואים את הכדור משתולל שם? תראו את זה. זה כדור ממש פלא הבריאה. זה מה שנקרא? פלא הבריאה. היי, אתה חבר רוצה לנסות? טוב, נעבור למתקן הבא שלנו. כאן יש לנו תופעה פיזיקלית מדהימה שנקראת בועות. חבר בואון אגב נכתב על זה. בואו נתחיל בבועה גדולה סטנדרטית ככה יפה לפתוח את התיאבון. בסדר. טוב, זה יופי של בועה, ממש רואים את ההשתקפות. תראו את התהליך הכימי שהיא עוברת. זה מדהים, זה מדהים. עכשיו נעשה קטע קצת שונה. נתחיל בבועה קטנה ואז נמשיך בועה קצת יותר גדולה, תבלע אותה. אז בועה קצת יותר גדולה, תבלע אותה. יש בועה מאוד גדולה! וואו. שאני תציג אותה. מה יקרה, מה יקרה, מה יקרה? או! משהו רגע לפני ממש. עוד נרגיש אותה תופעה פיזיקלית, היותר גדולה, היא עולה יותר מהר. ואין משהו התאחדות לחבועה אחת. וואו. הבועה הכי גדולה בעולם. תראו את זה, תראו את זה. מי תשיג את מי? לא, זה נותן את הבועה. ויש לנו נרדים אותה לפי מעלינו ממש, אז הוא הספיק. ראית את זה? אני חושב שכן. יאללה, עוד הדגמה, תראו את הבועה הזאת. אנחנו נשיג אותה. תראו את זה. הביטו. הופ, הופ. התאחדות. זה הכל למתקן הזה. זהו. טוב, שמח שהצטרפתם אלינו. לכאורה נראה שיש כאן קרוסלה סטנדרטית, נכון? בואו תראו, מסתובב, סטנדרטי, לא? עכשיו מדובר בקרוסלת קסם. אני אסביר לכם למה. נגיד אני עומד בפנים, אוקיי? עומד להסתובב די לאט. המסה שלי בפנים, אני מוציא את הרגל, הופ, נעצר. מוציא את הרגל, נעצר. עכשיו תראו, כשהמסה, הרי מה קורה כאן? כשהמסה שלי באמצע אני מסתובב יותר מהר. אם אני אתחיל מהיר כשהמסה שלי בחוץ... תעבור את זה, אני מקווה. עכשיו, עצור את זה שלום. חברים שלי יקרים, מה יקרה כשמרכז, כשהמסה שלי תתחיל בחוץ ותסיים בפנים? בואו נראה. תגמור בפנים אומרים. תגמור. אוקיי, אני מתחיל סיבוב ככה. ממשיך אותו כאן ועוצר אותו. ממשיך אותו. יותר באקסטרים. אתם רוצים יותר אקסטרים? שמעתי דרישה... כן, כן. אוקיי,
לא צריך. איזה יופי.